נזכור, כל מפגש בין בני הזוג צריך לחשוב אחד על השני, איך מסמחים את השני. לכבד תמיד. ואם אנחנו עושים את זה, אנחנו מקיימים מצוות. אחד, ואהבת לרעך כמוך. אשתך זה גם כן. בגדר, ואהבת לרעך כמוך. האהבה, כתוב שאדם מחויב לאהוב את אשתו יותר מגופו. לאהוב אותה כגופו ומכבדה יותר מגופו. צריך לכבד אותה תמיד יותר מגופו. נגיד היא רוצה להיות בצד של המזגן, אז היא קודמת. ככל שתיתן יותר, תקבל יותר. מתנה אפילו צנועה, צנועה, אתם יודעים, הרב יהודה צדקה, מנוחתו עדן, כל יום היה קונה לאשתו מתנה. כל יום. קטנה, לא משנה, פעם זה פרח, פעם זה פה, פעם זה ככה, פעם. כל יום כתוב עליו שכל יום היה מקפיד לקנות לאשתו מתנה. איך היא הייתה מחכה כל יום, איזה הפתעה. מי יודע מה היום הוא יקנה לי, איזה הרגשה, איזה כיף זה, אה? נראה מי יאמץ את זה. בחוץ לארץ זה לא בעיה, יש חנויות שכל דבר זה 99 סנט. אז אין שום בעיה, אתה יכול לקנות כל יום. נכון? 3 שקלים ועוד קצת אתה יכול להשקיע כל יום. כמה זה יצא בחודש? לא הרבה. 900 שקל. זה הרבה? לא מגיע לאישה 900 שקל. זה חוץ מהקצבה שאתה צריך לתת לה, כן? מה, לא נותנים לך? לא שמע דבר כזה? תבואי לבני ברק, ילמדו אותך. אז אם הרב יהודה צדקה עם כל התרדות והלימודים וישיבה והכנת שיעורים וגמרות וחיבור ספרים והכל, היה לו זמן לדאוג לקנות כל יום מתנה לאשתו? מי יכול להגיד שאין לו זמן? מי יכול להגיד שאין לו כסף? הוא לא היה עשיר גדול.